ברוך אתה אדוני, אלוהינו מלך העולם, מזן את העולם, כולו בטובו, בחן וחסד וברחמים, הוא נותן לחם לכל בשר, כי לעולם חסדו, ובטובו הגדול, תמיד לא חסר לנו, ואל יחסר לנו מזון לעולם ועד, בעבור שמו הגדול, כי הוא אל זן, הוא מפרנס לכל, הוא מיטיב לכל, הוא מכין מזון לכל בריותיו אשר ברא, ברוך אתה אדוני, האזן את הכל. נודה לך אדוני אלינו, על שנחלת לבותינו ארץ חמדת טובה ורחבה, ועל שהוצאתנו אדוני אלינו מארץ מצרים, ובניתנו מבית עבדים ועל בריתך, שחתמת בבשרנו, ועל תורתך שלמדתנו, ועל חוקיך שהודעתנו, ועל חיים חן וחסד שכוננתנו, ועל אכילת מזון שאת אזן. ומפרנס אותנו תמיד בכל יום, ובכל עת ובכל שעה. ועל הכל אדוני אלוהינו אנחנו מודים לך, ומברכים אותך, יתברך שמך בפי כל חי, תמיד לעולם ועד, ככתוב ואכלת, ושבעת וביררת את אדוני אלוהיך, על הארץ הטובה אשר נתן לך, ברוך אתה אדוני, על הארץ ועל המזון. רחם אדוני אלוהינו עיס על עמך, ועל ירושלים עיריך, ועל ציון משכן כבודך, ועל מלכות בית דוד משיחך, ועל הבית הגדול והקדוש, שנקרא שמך עליו, אלוהינו אבינו, רענו זוננו, פרנסנו וכלכלנו, וארוויחנו וריווח לנו, אדוני אלוהינו, מהרה מכל צרותינו, ונעל תצריכנו, אדוני אלוהינו, לא לידי מתנת בשר ודם, ולא לידי הלוואתם, כי אם לידך מלאה, הפתוחה קדושה והרחבה, שלא נבוש ולא ניקלם לעולם ועד. ובני ירושלים עיר הקודש במהרה בימינו ברוך אתה אדוני בונה ברחמיו ירושלים אמן ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם האל אבינו מלכנו אדירנו בוראנו גואלנו יוצרנו קדושנו קדוש יעקב רואינו רואי ישראל המלך הטוב והמיטיב לקדוש בכל יום ויום הוא היטיב ומיטיב הוא ייטיב לנו הוא גמלנו הוא גומלנו הוא יגמלנו לעד לחן ולחסד ולרחמים ולרווח הצלה והצלחה ברכה וישוע נחמה פרנסה וכלכלה ורחמים וחיים ושלום וכל טוב ומכל טוב לעולם אל יחסרנו הרחמנו ימלוך עלינו לעולם ועד, הרחמנו יתברך בשמים ובארץ, הרחמנו ישתבח לדור דורים, ויתפאר בנו לעד ולנצח נצחים, ויתהדר בנו לעד ולעולמי עולמים, רחמנו יפרנסנו בכבוד, הרחמנו ישבור עול גלות מעל צווארנו, ויוליכנו קומיות לארצנו, הרחמנו ישלח לנו ברכה מרובה בבית על זה, והשולחן זה שאכלנו עליו, הרחמנו ישלח לנו את העליונים וזכור לטוב, ויבשר לנו בשורות טובות, ישועות ונחמות. הרחמנו יברך אותנו ואת כל אשר לנו כמו שהתברכו אבותינו ורם יצחק ויעקב, בכל מכל כל. כן יברך אותנו כולנו יחד, בברכה שלמה ונאמר אמן. במרום ילמדו עליהם ועלינו זכות שתהה למשמרת שלום ונישא ברחם את אדוני וזכם אלוהי ישענו ונמצא חן ושכל טוב בעיני אלוהים ואדם רחמנו יזכנו למות המשיח ולחיי העולם הבא מגדיל ישועות מלכו ועושה חסד למשיכו לדוד ולזרעו עד עולם עושה שלום במרומיו הוא יעשה שלום עלינו ועל כל ישראל ואמרו אמן יראו את אדוני קדושיו כי אין מחסור לרעיו
כפירים רשו ורעבו, ודור שאדוני לא יחסרו כל טוב. הודו לאדוני כי טוב, כי לעולם חסדו, פותח את ידיך ומשביע לכל חי רצון. ברוך הגבר אשר יפתח באדוני, והיה אדוני מבטחו. נער הייתי וגם זקנתי, ולא ראיתי צדיק נעזב. וזרעו מבקש לכם אדוני, עוזר עמו ייתן. אדוני יברך את עמו בשלום.